חורף, כתבה ריקי זקן. קר, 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 זה לא חלום, לא נצא בחוץ היום. ברקים ורעמים, בשמיים אורות עושים ונעלמים. הרוח חזקה, זה לא דמיוני, הרוח נושקת לקצה אפי, שמח אני. אוהב את הקור, אוהב את הרוח, עם ברק ורעם אצא לסוח. בוא נגשם, בוא לכאן, אשכנה את הגן, הווה קשת בין ענן. מלא שלולית ועוד שלולית, אין על מגפיים חדשים, כי בלי מגפיים בשלולית לא דורכים.